אהלן חברים, יש לנו היום קאיה סרטו, שנת 2006. סרטו, למי שלא מכיר, זה הדגם שמקדים את הפורטה. שחזור מפתח, איבדו את המפתחות של הרכב. אנחנו ניקח צילינדר של תמי טן כדי לייצר ממנו מפתח. הרכב עמד חודש ומשהו, אז הכפתור שפותח את תמי טן לא עובד. אז אני תכף אתן פה בוסטר, נפתח תמי טן, נערך מפרקים צילינדר ונמשיך. פתחנו את הבגאז', זה הצילינדר שאנחנו רוצים לפרק. כדי להגיע אליו יש פה בערך מיליון קליפסים כאלה עם פלסטיק ועוד בורג פיליפס אחד כאן איפה שהידיד נפתח אותם ונתקדם. אז הוצאנו את הכיסוי והנה הצילינדר שלנו. כדי להוציא אותה יש לנו פה בורג 10, יש לי פה לשחרר את הדבר הזה, המנוף, יש לי פה קונקטור חשמלי שזה הקליפ שלו, אני אציא אותו החוצה. סבבה, נשאר לי פה בורג 10. ועכשיו, כדי שזה יצא צריך לתת לו טיפה רבע סיבוב כזה ואז הוא משתחרר כי יש לו כאן שן. יש לו כאן שן שמתלבשת פה על המגרעת וכאן, ויש לנו את הצילינדר ביד. אין קוד שמוטבע על הצילינדר, אז אנחנו נצטרך לפתוח אותו בעצם עם לישי ולעשות את הקוד. אז תכף נעשה את זה, נייצר מפתח ונמשיך. אז יש לנו פה את הצילינדר של התא מטען, של הבגאז'. פתחנו אותו עם לישי HIN11. יש לו עוד כמה שמות, 10, 6, 7, R, כל מיני כאלה. בכל מקרה, הגולם שאנחנו נשתמש בו זה HIN11. קודדנו אותו, פתחנו אותו. הקוד שיצא לנו אחרי הפתיחה, הייתי צריך עוד יד לצלם, אז זה היה לא נוח, אז פשוט עשיתי את זה, רשמתי בצד. והמספר שיצא לנו זה 4312, 4224. וכדי לוודא באמת שיש לנו קוד כזה והוא ולידי, אז אנחנו נבוא במכונה ל-Find Beating, נבחר את הרכב שלנו, זה אמרנו קיה סרטו. אז צריך למצוא את סוג הלהב המתאים. אז אמרנו יש לו כמה שמות, מה שמעניין אותנו זה ה-HIN7R, שימו לב, רשום פה HIN11 Ignition. אז אנחנו יודעים שזה גם לפי ה-8 ביטינג, זאת אומרת שיש לנו 8 חיתוכים, שזה מתאים למספר שהיה לנו, וזה בעצם המידות. וכאן הוא מראה לי, בעצם הוא אומר לי איך ליישר את המפתח, אני כבר הכנסתי בפנים לאו כדי לחסוך את הזמן, ואני אכתוב, כרגע אני אקליד מה שיצא לנו, אמרנו 4-3-1. 2-4-2-2-4 זה הלאב שלנו, ואני אלך ל-Find Beating ואני רואה שיש לי תוצאה, אז מבחינתי זה מפתח שהוא ולידי. נעשה cut key, נחתוך אותו, ניתן לו לעשות את החיתוך תכף, חבל על הזמן, אז אני אעשה כרגע פאוז ולקראת הסוף אני אמשיך. אנחנו לקראת סיום, בינתיים נראה את העבודה, אנחנו כאן על 97-8, בגדול אנחנו כבר בסוף, ניתן לו כאן איזה ניקיון קטן, רק שנייה, כאן ניתן לו פה איזשהו ניקיון. יש פה עוד טיפה שבבים שלא כל כך משתחררים, תכף אני אשחק איתם טיפה, זה יצא. טוב, קצת קשה עם יד אחת, אבל נזרום. יכול להיות שאני צריך לתת לו עוד ניקיון טיפה, אבל תכף נכניס אותו לצילינדר ונראה שאנחנו בסדר. וכאן נוציא את הלישי ואפשר לראות שהמפתח
מסתובב לנו יופי. הוא כמובן מסתובב רק לצד אחד בגלל שזה צילינדר של תא מטען. אפשר לראות מסתובב חלק, זה אומר שהמפתח שלנו בסדר. שלב הבא, כמובן מה שאפשר להכין מראש, נכניס לפעמים צ'יפ, ID46, ניקח את הצילינדר, נרכיב חזרה ברכב ונמשיך בשלב הקידוד. חזרנו לאוטו, אפשר לבדוק שהמפתח באמת עובד, גם בדלת וגם בצילינדר. כן, מסתובב יפה, כמובן אין לנו חשמל, אז שום דבר לא קורה, אבל מסתובב לנו יפה בצילינדר. תכף נתחבר פה עם ציוד, נחבר גם בוסטר כדי שיהיה לנו כוח, ונמשיך. חיברנו בוסטר, אפשר לראות שלוח שאני כבר נדלק, אני יכול לפתוח סוויץ'. כרגע כמובן שאין לי נורת מפתח, בגלל שאין לי כאן צ'יפ מקודד. אז נתחיל את התהליך, לטובת זה כמובן, כמו בכל יונדאי וקיה, אני אצטרך פין קוד. בגלל שזה רכב ישן, זה שנת 2006, אז עד שנת 2007 יש אפליקציות שמסוגלות לחשב לי את הפין קוד לפי המספר שלדה, אז אני לא צריך להתחיל לנסות להתעסק עם קריאה של פין קוד. אני אגיע לקאיה, סרטו זה LD, 2003-2006, נלך לקי פרוגרמינג ונתחיל את התהליך. קי פרוגרמינג, אנחנו נסוויץ' פתוח, הפין קוד שלנו זה 4, 3, 2, 7, 3, 6. יש לי כאן צ'יפ ID46, תכף אנחנו נכניס את הפנימה לתוך המפתח. אוקיי, יש לי פה שגיאה, יכול להיות שזה בגלל שאין לי צ'יפ במפתח. רק דקה, נעשה את זה מחדש. פשוט הפעם אני אכניס פנימה את הצ'יפ. אני אפילו אשים אותו ככה, סתם צורה פרוויזורית. אז נתחיל, נכניס, נפתח סוויץ', את הקוד הוא זוכר לי מהניסיון הקודם. יופי, המפתח קודד בהצלחה. אם אני רוצה לקודד מפתח נוסף, במקרה הזה כרגע אני לא רוצה. Please wait. סיימנו. הוא אומר לי להוציא את המפתח מהסוויץ'. לעשות אוקיי. בוא נחכה 5 שניות. וננסה לפתוח סוויץ'. ואפשר לראות שעכשיו יש לי נורת מפתח. משמע, הרכב כנראה יניע. בוא נבדוק. ברוך השם, הרכב שלנו מונע.